שלום לכולם, אנחנו נלמד היום על הגליל. מה זה גליל? אז בואו נקרא, גליל ישר, גוף, בעל שני בסיסים מקבילים ושווים, אשר צורתם עיגול. כאן אתם רואים שני בסיסים, אחד ועוד אחד. זה בסיסים מקבילים ושווים, כן, זה אותו גודל, אשר צורתם עיגול. ומעטפת מתוחה שמקיפה אותם ומעונכת להם. זאת המעטפת, אתם רואים? שהיא מקיפה את הבסיסים האלה. עכשיו, יש לנו גם גובה לגליל הזה. גליל זה כמו גליל של נייר טואלט, יש אין ספור. יש לנו כוס בצורת גליל, יש לנו מיכלים בצורת גליל. עכשיו, גובה הגליל הוא האנך. המחבר את מרכזי שני הבסיסים. אז יש לנו פה שני בסיסים, נכון? בסיס עליון ובסיס תחתון. יש לנו פה את מרכז הבסיס התחתון ואת מרכז הבסיס העליון, ויש לנו פה אנך שמחבר. זה הגובה. בסדר? עכשיו, מהו נפח הגליל? נפח הגליל, V שווה לפאי, ל-H, שזה הגובה, כן, זה H, פאי, שהוא 3.14, כפול R, שהוא הרדיוס של אחד הבסיסים, זה לא משנה, זה הרדיוס של שני הבסיסים, הוא זהה, כן, גם זה R, בריבוע, פאי R בריבוע זה מה? נכון, זה שטח עיגול. אז שטח בסיס כפול גובה. נפח גליל שווה שטח בסיס, כן, 1 כפול גובה. בסדר? יפה. אז אנחנו נעבור הלאה ונראה את הפריסה של הגליל. אתם רואים? צורת המעטפת של הגליל, לאחר שמשטחים אותה על גבי מישור, היא מלבן. הנה, אתם רואים את זה כאן. המעטפת, נכון? מלבן. אורך המלבן הוא היקף הבסיס. זה האורך והוא היקף הבסיס. כיוון שהבסיס הוא עגול, עיגול, אז היקף הבסיס זה מה? נכון, 2 פאי R. יפה. אורך המלבן הוא היקף הבסיס, ורוחבו, הרוחב שלו, הוא הגובה. בסדר? אז יש לנו פה בסיס והמעטפת. בואו נראה עכשיו את שטח המעטפת. שטח המעטפת, 2 פאי R, מה זה 2 פאי R? מי יודע להגיד לי מה זה 2 פאי R? יפה, היקף. היקף של מה? נכון, עיגול. כפול h, כפול הגובה. אז הגובה הוא h, כן? הגובה הוא h, נסמן אותו כ-h. אז שטח המעטפת זה 2 פאי r, שזה היקף העיגול, כפול h. וזה ביום שאמרנו, כשזה המלבן הזה. שטח הפנים של הגליל לעומת זאת, זה שטח המעטפת שיש לנו אותה פה, כן? ועוד 2 פאי r בריבוע. מה זה פאי r בריבוע? מי יכול להגיד לי? למה זה שווה? נכון, שטח בסיס, שטח עיגול. אבל יש לנו שני בסיסים, נכון? אחד ועוד אחד. אז 2 פאי r בריבוע. כן? שטח בסיס 1 כפול 2. יפה, אז יש לנו גם את הפריסה של הגליל, ואנחנו נעבור עכשיו לשאלות. אז להתראות בשיעור הבא.